אורחים יקרים, ערב טוב לכולם, ברוכים הבאים לדבלין, רחובות, ימי הולדת חוגגים רק בדבלין. ערב טוב לכולם ואנחנו כאן, יחד עם האיש שעושה לנו כאן שמח כל השנה, חוגגים יום הולדת לחן ג'רפי. שירים לא מעט עם הרבה אהבה, ולגשת אלייך ישר, אני מת מבושה. לזמר לסרנדה שר לה עד הבוקר בא לילה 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 על כנפיו אין דודה שר לה לחדרי ליבה בלילה בלילה לא לילה ואיתי מול ביתי עוד עומדת לידי אבירן אוהבים אותך אבירן האח הגדול שלי אוקיי, אז אפשר לאחל המון המון מזל טוב לאיש יקר, לחבר שלי, תעשו הרבה מחיאות כפיים לחן! אבירז, אתה מוכן? אני יודע שמה? אני ידעתי עוד הדרך ארוכה, אנא אלי האר נא דרכי, עוזרני נא כי שב אני, שב אל אדמתי. ככה עליתי ארצה באתי, את הדרך לא שכחתי, שבה הלכתי אני ודמעתי, אם נשנו ודברנו וצרות אז בידינו, מעלתו נרכב ומבשתי רגליו. אתם שרים אני שב אל אדמתי, אנא אלי האר נא דרכי, עוזרני נא כי שב אני, שב אל אדמתי. ידיים על הגבות חזרנו הלכו ויחיו את קינם מלפני הדרכים נשגרו המון המון מזל טוב לחן ג'רפי, 52 שנים של אושר ובריאות בעזרת השם. המון מזל טוב. אז אני רוצה לומר בראש ובראשונה תודה רבה לאבירז רז שתמיד עומד מאחריי, עושה הכל למען הכיף, האושר, התענוג. אז תנו כפיים לאבירז רז, מגיע לו, האחד והיחיד, אח יקר שלי. אני רוצה לומר תודה רבה לגיא, שלום וגילי על הפינוק של הערב המדהים הזה. אז אני רוצה בראש ובראשונה להזמין את האמא היקרה והאהובה והמיוחדת שלי לברך אותי בכבוד. אמא יקרה. לכולם, ותודה רבה לכל אלה שבאו לכבד את חן. אני רוצה לברך את חן ליום הולדתו בברכת מזל טוב, בריאות איתנה, חיים טובים ומאושרים. מזל טוב לבן אדם עם הלב הכי גדול שיש, זה שתמיד פה לצידנו וכל דבר שאנחנו צריכים ותמיד דואג שלא יחסר לנו דבר. זה דמות מאוד מאוד בולטת ומוערכת יקר, המון מזל טוב. אני מאחלת לך שפע ברכות ואיחולים לבבים, המון בריאות ומתוך שמחה אמיתית. אני ואתה שנמשיך עד 120 לחגוג יום הולדת יחד, יום אחרי יום. ואני אגיד לך ככה, שאבירז התקשר אליי, אמר לי כל החוטים פה, אם לא תבואי לא יהיה לך מקום. הייתי צריכה לבוא מהר בשביל לשמור על המקום, וזה נכון שכולם הגיעו מוקדם, זה לא להאמין. כנראה שאתה אהוב על כולם, חביב על כולם, דואג לכולם, ואין עליך אחד ויחיד. לחן היקר והאהוב, היום בו נולדת הוא היום בו החליט הקדוש ברוך הוא שבזכות נוכחותך הסביבה נראית טובה יותר. ואהוב, חן היקר, מאחלים לך מזל טוב ליום הולדתך, בריאות, אושר ונחת.
תמשיך לעורר השראה בנועם הליכותיך ובחן הפנימי שלך. אז אני רוצה להזמין את אחי ורעי, אהוב ליבי, מחמד עיני, אבירז רז. שמעתי את אחות של חן שמנסה להסביר איך חן מצליח לאהוב את כולם, להעניק ולתת בצורה שהיא לא דרכו של עולם, ממש חריג. השבוע שמעתי משפט מאוד חכם. כאדם, כאבא, אל תנסה לחנך את הילדים שלך, הם ממילא יהיו אתה. מה שאתה צריך לעשות זה תחנך את עצמך ותהווה השראה לילדים שלך. מה שאתה עושה, אתה מעניק ונותן לי אמא שלך הרבה כבוד, ואמרה את זה אחותך, אתה נותן לילדים את כל עולמם ולא מחסיר מהם כלום, ולמעשה זה החינוך הכי טוב שיכול להיות, השראה לכולם. נביא לכאן זמר מבן משפחתי, בן דוד שלי, דו כפיים לאינון מעדי. אני רק בן אדם, אני חי ועובד על כולם, אני רואה עתיד, חושב תמיד שהכוונה נותנת אמונה. כולם! המון מזל טוב לכם, מגיע לו מחיאות כפיים על כל מה שהוא עושה לכולם. מלחמות בלילות, ציפורים כבר נמות וחולמות, חרישי הוא הלילה ואפל, כוכבים מלמעלה גם שואל. אני רוצה להזמין לכאן 3 אנשים יקרים לליבי שחוגגים גם ימי הולדת. אנחנו הפתענו אותם עכשיו ולא נוותר להם. יום הולדת לדינה אגדות נרקמות בלילות, ציפורים כבר נמות וחולמות. קוניאק, תיתי לי נביא, أول شي بدي لاقين يا محلى السمرة في رهجة